אחר שנחקרו ראש הממשלה נתניהו ורעייתו, אתמול זה היה התור של הבן, יאיר, להעיד במסגרת תיק האלף, במקביל סקר חדש של חדשות 2. אגב, אני רואה בפייסבוק הרבה אנשים אומרים, היי, אותי לא שאלו. זה סקר, זה 504 אנשים, חברים. זה כל מה שיש בסקר. אותך שאלו? אז נכון שלא שאלו אתכם. יכול להיות שגם לא שאלו אתכם אף פעם, זה עדיין סקר. האם אתם מאמינים לסקר הזה או לא? זה עניין שלכם. בכל מקרה, הסקר של חדשות 2 אומר שרוב הציבור פשוט לא מאמין לראש הממשלה. חבר הכנסת לשעבר יושב ראש תנועת זהות, משה פייגלין, מה העניינים? הדוקטור דורון נבות, מרצה בבית הספר למדעי המדינה באוניברסיטת חיפה, שלום וברכה. מה אתה אומר, משה? זה עוד יימשך הרבה זמן? הוא יצא מזה הפעם כמי שמכיר מקרוב, אך לא מקרוב מספיק? התחושה היא שזמנו הפוליטי של נתניהו ושל הקואליציה ושל הממשלה הולך ואוזל. כמה זמן זה ייקח, אני לא יודע. כמו שאתה יודע, אנחנו בתנועת זהות נכנסנו ללוח זמנים פוליטי עוד לפני הפרשיות הללו, כי הרגשנו שהשנה הזו, 2017, הולכת להיות שנת בחירות. ומה שקורה עכשיו, מן הסתם רק יאיץ את התהליך. האם זה יהיה המסמר הסופי והאחרון בארון של הממשלה הזו? אני לא יודע. כך אומרים אבל בעיקר אנשים שנמצאים באופוזיציה, או שמנסים להיכנס לממשלה, לכנסת בכלל. זאת אומרת, המשפט הזה כבר נאמר הרבה פעמים. מה שונה הפרשה הזו, או הפרשות האלה מפרשות אחרות? קודם כל, אני מסתכל על זה במבט יותר רחב. נתניהו לא יותר מושחת משום ראש ממשלה אחר שהיה כאן, הייתי אומר, מאז רבין. הייתי אומר אפילו הרבה פחות מושחת. לא צדיק גדול, אבל לא יותר מושחת, בטח לא מברק, בטח לא מאולמרט, בטח לא יודע מה, אריק שרון וכולם למעשה. רק שאזורי השחיתות שלו הם במקומות אחרים. אני חושב שהסיבה שהציבור נקעה נפשו מנתניהו היא לא השחיתות פרופר. שוב, הוא לא צדיק גדול, הוא נהנתן, אבל הוא לא מושחת יותר מאחרים, הוא מושחת פחות מאחרים. אוקיי. הרבה פחות מאחרים, אוקיי? אגב, אתה אומר הציבור נקעה נפשו, וגם על סמך הסקר הזה, אבל אנחנו רואים שחלק מהציבור בעצם אומר, לא משנה מה נתניהו יעשה, לא תנקע נפשנו עקרונית מנתניהו. יש חלק כזה, אבל אני חושב שהוא לא קטן, הוא משמעותי, אבל הוא לא הרוב. הוא לא הרוב, הוא לא מתקרב להיות הרוב. הרוב נמצא בין נקעה נפשו ממש לבין הרגשת אי נוחות. ואי הנוחות הזו מקבלת רוח גבית מן הפרשיות הללו, אבל היא לא העניין. העניין הוא שאת הג'מבו הלאומי שלנו מטיס טייס, שיותר ויותר נוסעים מבינים שהוא לא יודע לאן הוא טס. שהוא טס בסיבובים. וציבור, ובוודאי ציבור ישראלי ויהודי, לא מסוגל לחיות בלי מטרה, בלי בשורה, בלי איזושהי משמעות לאורך זמן. והדבר הזה הגיע לאיזשהו תהליך של מיצוי, ולכן אני מתקשה מאוד להאמין שנתניהו יהיה ראש הממשלה הבא. תראה, מבחינת ערכי מוסר וממשל תקינים, אתה רואה שהבן אדם שהוא גם שר התקשורת, הוא לא רק ראש הממשלה, וזה פחות איכשהו מודגש בכל סיקור הפרשה, מנסה למצוא קונים לידיעות אחרונות, עושה דברים שאני לא יודעת איך, מאוד מקשים על שר תקשורת לתפקד באופן תקין. איך זה שלפחות מבחינת התפקיד הזה אין שום קריאה להתפטרותו? הילה, אני לא באתי לסנגר על נתניהו. אני רק אומר שכל ראשי הממשלה שלפניו מאז רבין היו גרועים פי כמה וכמה, וזה לא הפריע לתקשורת ולציבור. לא, אבל אתה מכיר את הליכוד. כפי שזה מפריע במקרה שלו. למה? מהליכוד אין מילה. אפילו זה כבר לא נכון. אני מתחיל לשמוע, אפילו זה כבר, גם בתוך הליכוד מרגישים, וזו בדיוק ההוכחה לכך, אגב, כשכבר בתוך הליכוד יש מילה, ועוד איך, יש מילה, ואת יכולה לראות את זה במיוחד לך שאני משסה, במיוחד יש מילה שמכיוון שאף אחד בליכוד לא מוכן לבוא להגן על נתניהו כאן באולפן הזה.